באים כל שנה לשבוע לארץ ישראל ללמוד. לייקווד יש להם ירחקה לבד. הם נמצאים כל השבוע בירושלים, והם באו יום אחד לבני ברק, בשביל לקבל פה קצת את האווירה מהגדולים. זה המגיד שיר שלהם, רב לייזר אפטר. ברכה וברכה. אמן. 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 אין פון דס פורם ברנגט מי הרוב בשם דם רוב אז גולף הבן זוכור צולן שכר לימוד פן אנדרי בן, פן אנדרי קינד היוסם היוסם לא? מיוסד אוף דה מדרש מי הקדימני והשלם ויל ויסן צריכת אז גולה והשידך פה מהגות החוסן צריכת הבן שילוח הקרן איזה סגול איפה החוסן היינו בסוד התוכתר השידר כבר נשכן הפקימין התוכתר צו הזון הסגול איפה החוסן איפה החוסן ונצולן איפה החסנה איזה יחד הסגולה אפשר